כן, בשאלה הבאה נתון לנו ריבוע A, B, C, D, ופה העבירו קו, סגרו, בסך הכל יש לנו פה שני משולשים, ישרי זווית, כי נתון לנו ש-BF מונח ל-EF, ו-D מונח ל-EF גם הוא, ולכן הם יוצרים פה 90 מעלות, 90 מעלות, 90 מעלות, קווים מונחים יוצרים 90 מעלות, זווית ישרה. צריך להוכיח ש-DE ועוד BF זה שווה ל-EF. אז כשרוצים להוכיח דבר כזה, אמור לקרוץ לנו חפיפת משולשים, כי המשולשים ממש בולטים, וכדי למצוא את הקשר בין ל-BF ועוד DE להגיע לדבר הזה, רק בדרך של חפיפת משולשים. אני הולך להוכיח שהמשולש הזה והמשולש הזה חופפים, DEC חופף ל-BFC. בואו נתחיל. הצלע הזו DC שווה לצלע BC, כי צלעות ריבוע שוות זו לזו. אז יש לנו כבר צלע. דבר שני, יש לנו זווית. זווית F וזווית E שוות ביניהן 90 מעלות, כן? שתיהן שוות 90 מעלות, אז יש לנו כבר זווית. עכשיו אני רוצה למצוא עוד זווית אחת במשולשים שתהיה שווה, ואז הוכחתי שהמשולשים חופפים. זה יהיה לי משפט זווית, צלע זווית. למה מספיק לי למצוא רק זווית אחת? כי לא משנה איפה אני אמצא את הזווית, ברגע שיש בשני משולשים שתי זוויות שוות, הזווית השלישית שלהם חייבת להיות שווה. וזה למה? כי סכום זוויות במשולש הוא 180 מעלות. אז אם יש שתי זוויות שוות במשולשים, השלישית חייבת, כי היא משלימה אותם ל-180 מעלות, כן? אז בואו נראה. אני אקרא לזווית הזו אלפא, ואני אקרא לזווית הזו בטא. מן הסתם, סכום זוויות במשולש הזה, הזווית הזו תהיה 90 מינוס אלפא, וזו תהיה 90, סליחה, זו תהיה 90 מינוס בטא, וזו תהיה 90 מינוס אלפא, סכום זוויות במשולש הזה. זו 90, זו אלפא, 180 פחות 90 זה 90, 90 פחות אלפא זו הזווית הזו, וזו 90 מינוס בטא. יפה, אז יש לי פה אלפא ובטא, 90 מינוס אלפא, יש לי 90 מינוס בטא, זה לא עוזר לי הרבה. אני צריך למצוא את הקשר בין אלפא לבין בטא. הזווית שעוזרת לי למצוא את הקשר בין אלפא לבטא היא הזווית השטוחה הזו. זווית ECF, זווית שטוחה. בואו נראה כמה, מה הקשר בין אלפא ובטא. אלפא ועוד 90 ועוד בטא שווה ל-180 מעלות, זווית שטוחה. אלפא ועוד בטא ועוד 90 שווה 180 מעלות, זווית שטוחה. נעביר את 90 אגב, סך הכל קיבלנו שאלפא ועוד בטא שווה 90. נעביר את בטא לצד שני, קיבלנו שאלפא שווה 90 מינוס בטא. למה זה עוזר לי? פה הזווית הזו, ראינו שהיא 90 מינוס בטא, כן? סכום זוויות במשולש הזה. זו שווה 90 מינוס בטא. אבל לפני רגע הראיתי ש-90 מינוס בטא זה בדיוק אלפא. אז הזווית הזו, במקום לקרוא לה 90 מינוס בטא, נקרא לה אלפא. אז מצוין, יש לנו פה זווית אלפא, וגם פה זווית אלפא. כן? אלפא ואלפא. כי זו 90 מינוס בטא, והראינו שהיא שווה אלפא, אז יש לנו אלפא, אלפא. אז יש לנו כבר שתי זוויות במשולש הזה, ששוות לשתי זוויות במשולש הזה. מה זה אומר על הזווית השלישית? D ו-C, אלה... שהן שוות ביניהן, כי אם שתי זוויות שוות למשולש, בשני משולשים, אז הזווית השלישית גם שוות ביניהן. אז גם הזווית הזו שווה לזווית הזו. סך הכל קיבלנו זווית, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. ולכן המשולשים האלה חופפים. אם המשולשים האלה חופפים, אז DE שווה ל-FC, EC שווה ל-BF, ועכשיו בואו נראה מה הם רצו. הם רצו שנוכיח ש-EF שווה ל-DE ועוד BF. אז בואו נראה. EF שווה ל-FC ועוד EC, שני הקטעים האלה, לזה ולזה. עכשיו, במקום CF, אני ארשום DE. הנה, זה מה שהם ביקשו. ובמקום EC, אני ארשום BF, כי זו הצלע הזו שווה לזו על סמך החפיפה שעשינו. אז ראיתם, במקום EC רשמתי BF, במקום
CF רשמתי DE כי הם שווים במשולשים החופפים, וקיבלנו את הביטוי הזה. רשמתי את זה למטה בצורה מסודרת, הנה הראיתי שכל אחד מהם שווה, ולכן החלפתי במקום EC רשמתי BF, במקום CF רשמתי DE, וקיבלנו את הביטוי שהם רצו שנוכיח. זהו, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על השאלות. כמו כן, מי שצופה בסרטון והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאתר ולצפות בעוד פתרונות, להשאיר שאלות. דבר שני שהייתי מבקש מכם זה לעשות שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת, על מנת לעזור לי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. תודה ולהתראות.